מתחילים לכם, נכון? יש את הטרנד הזה של לחמם דף אורז חצי דקה. חצי דקה. טוב, בואו ננסה אותו. הנה דף אורז. אני אכלה לכם שאני אציע אותו. טוב, הנה, לקחתי דף אורז שנשבר לי קצת. בואו נפתח את המיקרו. שנייה, בואו נזיז את זה קצת. אה, אי אפשר. טוב, בואו ניקח את הדף אורז שנשבר. ונסוג את זה. וחצי דקה, אני אדכן אתכם שזה יסתיים. טוב חבר'ה, עצרתי באמצע כי זה התחיל להתנפח. נראה לי אני אחליף צד. אני אחזור לכם אם זה לא יהיה בסדר. טוב, זה נראה לי בינתיים בסדר. טוב חבר'ה, אוקיי, בוא ניקח את זה. אומייגאד. אומייגאד, זה קריספי בטירוף. בוא ניתן את זה, כאילו, לא יודע מה אתה חושב. טוב חבר'ה, ככה זה נראה. אורז לא מוכן, ביי. אה, ואל תקנו את זה, זה מגעיל.